כשבן אדם שואל למה על אלוקים, לצערי הרב, זה מגאווה. כי הוא חושב שהוא יותר חכם מאלוקים. הוא חושב, רגע, אם אני הייתי אלוקים, הייתי פועל אחרת. הוא חכם. מישהו בא אליי, דיבר איתי על הרב יגאל, קצת לא יפה. אמר לי, ככה וככה וככה, ולמה הוא עושה ככה, ולמה הוא עושה ככה. וכל השאלות שהוא שאל, אלה היו שאלות כל כך פשוטות שאני התביישתי בכלל לשמוע אותן. למה הוא עושה ככה? הנה התשובה. זה שאתה לא יודע, למה אתה כועס סתם? כי זה התשובה. אז אמרתי לו, תקשיב טוב מה שאני אומר לך. אתה מדבר פקה פקה הרבה הרבה. אני חייב להגיד לך משהו. אם אני אשים אותך בתוך הראש של הרב יגאל, אשים אותך, את הראש שלך, בתוך הראש של הרב יגאל, אתה מקבל קצרים, נשרפים לך כל הפיוזים, רק לשעה אחת. שעה אחת, יוצא השעה, נגמר הסיפור, הכל נשרף. מה יש לך בחיים אתה לעשות? כלום אתה לא עושה בחיים שלך. כמה שקרים עשית בחיים שלך, אתה מרגיש ורואה חכם? הבן אדם הזה, מה שהוא עובר בשעה, אני רואה את זה, מה שהוא עובר בשעה, אי ועבוד לך, תיכנס בתוך הראש שלו. אתה שואל עליו שאלות? וזה הרב יגאל, בשר ודם. מה תגיד על מלך מלכי מלכים הקדוש ברוך הוא? אתה יותר חכם ממנו? הרב יגאל הוא אדם כישרוני מאוד, מפחיד, יש לו כישרון גדול מאוד מאוד מאוד. בן פורט יוסף, השם ישמור אותו. ואני לפעמים שומע אנשים שואלים שאלה, והרב יגאל שומע אותם. ואני יודע, לי הוא אמר את התשובה על השאלה. לי הוא אמר את התשובה. אז תענה לו, הוא לא עונה. עכשיו אני מתעצבן ללב שלי, תענה לו! למה אתה לא עונה לו? תענה! אחרי שהוא יוצא, הבן אדם, אמרתי לו, הרב, למה לא ענית לו? מה קורה פה? ואז שהוא מסביר לי את זה, אמרתי, יאו! איזה גאון אתה, כבוד הרב! אתה גאון! פתאום הוא נתן לי איזושהי הברקה, לא רוצה לספר את הסיפור כדי לא להסגיר את הנפשות הפועלות, שאני לא האמנתי שזאת הסיבה, זה גאונות ופסיכולוגיה, גאונות ופסיכולוגיה. הוא אמר, אם הייתי אומר לו את זה, כך וכך היה קורה. עכשיו אתה לא קולט, לא פולט, דפוק קומפלט, ואתה מנסה להבין את בורא העולם. אבא, למה? לך קודם כל תימד אלף בן, לך תימד ניקוד, לך לתלמוד תורה, ואז תבין קצת, קצת, קצת. שבורא עולם הרחום והחנון, שברא את כל העולם, גלקסיות, כוכבים, שביל חלב, כל החוכמה שיש בעולם, בבריאות, בחברים, בקשרים, אין אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא, עושה משפט אחד מכל כך הרבה אנשים בבת אחת, אי אפשר להבין, אין חקר לגדולתו.